הצעדה קמה כדי שאנחנו נוכל לצעוד למען זה שנשים, לא משנה כמה הן רוצות להיות מיניות או לא רוצות להיות מיניות, איך הן מתלבשות, בין אם זה באופן שאנשים חושבים פרובוקטיבי או לא, זה לא מזמין תקיפה מינית או אונס, ואי אפשר להאשים נשים באיך הן מתלבשות על ידי זה שתוקפים אותה. את שרמוטה? כן, אני שרמוטה מינית. Yes, I wore a slinky red thing. Does that mean I should spread for you, your friends, your father, Mr. Ed? It was me and a gun and a man on my back, but I haven't seen Barbados, so I must get out of this. And I know what this means. Me and Jesus, a few years back, used to hang, and he said, it's your choice, babe. Just remember, I don't think you'll be back in 3 days' time. So you choose well. Tell me what's right. Is it my right to be on my stomach of Fred Seville? לכבוד מה הגעת? אני הגעתי לתמוך בקורבנות אונס, התעללות מינית והטרדה מינית, ולהגיד שאנחנו נוקטות עמדה מאוד ברורה נגד זה ונגד תרבות של האשמת הקורבן. מה בעצם המסר של היום הזה? אני חושבת שזה יותר חזק ממסר ספציפי של ההפגנה הזאת, וזה יותר מסר של סולידריות. אוקיי, יש לך עוד משהו לומר? אני אגיד באופן אישי שעליי אמרו בבית משפט עורך דין של אבא שלי אמר עליי, היא פיתתה אותו, ולכן מאוד חשוב לי להגיע לאירועים האלה ולהגיד שזה עדיין מתקיים וצריך להיות מוכחד מהעולם.